ויהי ממחרת וישב משה לשפוט את העם, ויעמוד העם על משה מן הבוקר עד הערב, וירחותן משה את כל אשר הוא עושה לעם, ויאמר מה הדבר הזה אשר אתה עושה לעם? מדוע אתה יושב לבדך וכל העם ניצב עליך מן בוקר עד ערב? ויאמר משה לחותנו כי יבוא אלי העם לדרוש אלוהים, כי יהיה להם דבר בא אלי, ושפטתי בין איש ובין רעהו, והודעתי את חוקי האלוהים ואת תורותיו. ויאמר חותן משה אליו לא טוב הדבר אשר אתה עושה, נבול תיבול גם אתה. גם העם הזה אשר עמך, כי כבד ממך הדבר, לא תוכל לעשו לבדך. עתה שמע בקולי יעצך, ויהי אלוהים עמך, היה אתה לעם מול האלוהים, והבאת אתה את הדברים אל האלוהים, והזהרת אתהם את החוקים ואת התורות, והודעת להם את הדרך ילכו בה, ואת המעשה אשר יעשון, ואתה תחזה מכל העם אנשי חיל, יראי אלוהים, אנשי אמת, שונאי בצע, ושמת עליהם שרי אלפים, שרי מאות, שרי 50 ושרי 10, ושפטו את העם בכל עת. והיה כל הדבר הגדול יביאו אליך, וכל הדבר הקטון ישפטוהם, והקל מעליך, ונשאו איתך.
אם את הדבר הזה תעשה, וציווך אלוהים, ויכולת עמוד, וגם כל העם הזה על מקומו יבוא בשלום.